ליקה וייסברג, בת ה-5, חולה במחלת ה-SMA, והתרופה למחלה שלה עולה הרבה מאוד כסף. מחר יתקיים דיון בוועדת הכספים של הכנסת, בכדי למצוא את הפתרון לכל אחד מהילדים ואנשים שזקוקים לעזרה. הנה מה שאמרו הילדים בדיון בכנסת שנערך לפני 3 חודשים. קוראים לי עדי, אני בן 10 ויש לי דושן, שזה סוג של ניוון שרירים. עד לא מזמן, המחלה הייתה חשוכת מרפא. אבל מצאו לה תרופה שעולה הרבה מאוד כסף. החלום שלי הוא להיפטר מהמחלה ולהיות כמו כל שאר הילדים. אני בן 12. 12. איפה אתה גר? רחובות. רחובות. אז אני, כמו שאתם יודעים, חולה ב-SMA, טייפ 2. אני הולך לבית ספר רגיל וגם כשהייתי בגן, הייתי בגן רגיל, בחטיבה אני עולה עכשיו. ואני עם סייעת צמודה. רוב הדברים הבסיסיים אני לא יכול לעשות, כמו לאכול לבד, לשתות לבד. כן, כואב. נאמר שלום לרימה וייסברג. שלום וברכה. ספרי לנו איך נראית שגרת היום-יום שלכם בבית. איך נראים החיים של ילד שחולה בניוון שרירים? ילד שבעצם חולה בניוון שרירים, הבוקר שלו מתחיל מזה שהוא מתחיל לעשות משאל. זה מין מכשיר שבעצם פותח כניסת אוויר לריאות, כדי שהילד יכול להתפקד במהלך היום. פיזיותרפיה נשימתית, כמובן אם ילד נמצא בחינוך מיוחד, אז חינוך מיוחד, אם לא, אז בית ספר רגיל. גנים רגילים, בדרך כלל הילדים האלו נמצאים בגנים רגילים ובתי ספר רגילים. אחרי פעילות של בתי ספר וגנים הם באים הביתה, וזה שוב פעם פיזיותרפיה נשימתית, זה שוב פעם משאל, והילדים האלה בדרך כלל ישנים עם ביפאפ כל הלילה, כדי שבמהלך היום הם יוכלו לנשום. כן, ואתם מגישים אחר הצעת חוק שמבקשת להקצות אחוז מסוים מסל התרופות לטובת חולים בניוון שרירים. ספרי לנו למה זה כל כך קריטי. לקרה נס והמציאו תרופה. תרופה שבעצם מצילה חיים של האנשים האלה, של ילדים, שמחזירה את התפקודים שהם איבדו, כי ניוון שרירים זה בעצם שרירים שלאט לאט הולכים ונעלמים, והתרופה הזאת עוזרת לזה. לכן זה חשוב לנו, כי זה לא סתם תרופה, זה תרופה שבעצם תעזור לילדים שלנו לחיות ולנשום ולהמשיך את החיים שלהם. כי הילדים האלה, כל חורף אנחנו בסכנת חיים. מחודש נובמבר עד חודש בערך אפריל, אנחנו קמים ומפחדים שהילד שלנו יהיה מנוזל, שיעשה אפצ'י, כי כל נזלת הופכת לדלקת ריאות חמורה שיכולה להיגמר בבתי חולים, כן, עם הנשמה, ושלא נדע, אבל אנחנו בדרך כלל לא מדברים עם הילדים האלו, עם מילים האלו, אבל זה יכול להיגמר במוות. כן, רימה וייסברג, הלב באמת יוצא אליכן. נאחל לכן בהצלחה ורפואה שלמה. תודה רבה. ובאותו הנושא, הנה הדברים שאמר לנו חבר הכנסת יואב קיש. מדובר בבעיה שיכולה להציל חיים. אנחנו פונים לשר האוצר שהוא אחראי לעניין הזה. לא יכול להיות שנסתכל על זה כחלק מהסל הקיים. יש פה בעיה מאוד ממוקדת. בכלל, כל הנושא של מחלות נדירות זה דבר שאנחנו נאלץ לתת לו מענה. כרגע על הפרק הנושא של מחלת ה-SMA, תרופה שמצילה את חיים של ילדים. אי אפשר להתעכב, אי אפשר להשתהות. שר האוצר, עליך אחריות למצוא תקציב לעניין.